שבוע טוב רבותיי, מלא בבשורות טובות, כל אחד בעזרת השם מה שהוא צריך, השם ייתן לו בנקל, אמן. אני רוצה לקרוא לכם מההקדמה של רבנו החפץ חיים, זכותו תגן עלינו, על העוון הכל כך חמור הזה, שאנחנו לא שמים לב מדי יום ביומו, וטוב לתת את הדגש על מה שיוצא מהפה שלנו. הוא כותב בסוף ימי בית שני, גברה שנאת חינם בלשון הרע בינינו בעוונותינו הרבים. וכמו שהגמרא מסכת יומא בדף ט עמוד ב' אומרת שבגלל שנאת חינם נחרב בית המקדש וגלינו מארצנו. כמובן שלשון הרע זה בכלל זה, כן? ללמדך שקשה שנאת חינם כנגד 3 מהעבירות החמורות בתורה: עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. והגמרא רבותיי במסכת ערכין אומרת שבן אדם שהיה מדבר לשון הרע ונפטר, הוא לא תיקן את זה, לא חזר בתשובה ונפטר, אז השטן אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לשטן, למלאך המוות, אתה תחמם לו את האזור, תירה עליו חיצים מצד אחד, אני אירה עליו חיצים מצד אחר, והלוואי ונזכה, מה שנקרא השם ירחם, לשלם לו כגמולו. כי אנחנו לא יודעים רבותיי כמה מהדברים שלנו שאנחנו זורקים באוויר, האם זה בכלל אבק לשון הרע, האם זה בכלל לשון הרע, האם זה בכלל מוציא שם רע, האם זה בכלל לשון הרע בצנעה. הוא מביא פה רבותיי שאפשר לעבור על 31, הן לוין הן הסין, מצוות עשה, 31 עבירות כל כך חמורות שהתורה כל כך החמירה בזה. ולמה התורה החמירה בזה רבותיי? כי זה מעורר הרבה את המקטרג הגדול על כלל ישראל, ועל ידי זה עורר כמה מדינות, כמה אנשים בכמה מדינות. הלשון הרע, מה שאנחנו מוציאים בפה שלנו, הוא יכול להגיע למדינות אחרות, לעולמות אחרים. והשם ירחם, זה מה שכתוב בתהילים, שתו בשמיים פיהם ולשונם תהלך בארץ. אף שהלשון שלו מהלך בארץ, אבל פי פשט בשמיים. ככה כתוב בספר תנא דבי אליהו, שהלשון הרע שהוא מספר, הוא עולה עד כנגד כיסא הכבוד. ומזה אנחנו רבותיי צריכים לדעת, וחובה עלינו לדעת, את גודל החורבן שמחריבים בעלי הלשון את כלל ישראל. לכן רבותיי, כמובן, מי שעד היום היה זורק מהפה שלו לפה ולפה גנאי, אף על פי שהוא אמת, אין הבדל, זה גם בכלל לשון הרע. קודם כל לבקש סליחה מבורא עולם, ויקבל על עצמו בעזרת השם, אפילו שהוא דבר אחרי זה, אבל לפחות ההכרה בטעות זה כבר 50% מהפתרון, והשם מתברך לא ימנע טוב ולא הולכים מטעמים, שאנחנו כן רוצים לשפר את העניין הזה של הלשון הרע ולהתקדם, והשם מתברך יראה את הרצון האמיתי שלנו ללכת בדרכיו, לדבר טוב וחיובי, טוב עין ויבורך, והשם יתברך יתמלא עלינו ברחמים גדולים, יבשר אותנו בשורות טובות, כל ימי חיינו תמיד, אמן כן יהי רצון.